מהמועדון שלי. אני נמצא במקום הזה כבר 10 שנים לדעתי. אני מאוד מאוד אוהב את המקום הזה. יש פה אווירה משפחתית, אווירה חמה כזאת. כולם פה חברים של כולם, כולם עוזרים לכולם. אני רק המנחה, אני רק מלווה אותם בתהליך שלהם. כל אחד פה יש לו תהליך משלו, הוא מגיע אליי עם רקע או בלי רקע, ואני מנסה להביא אותו לשלב הבא, לדרגה הבאה שלו. מנסה ללוות אותו בתהליך ולכוון אותו כמה שאני יכול בצורה טובה. זה טוב, קודם כל זה טוב להגנה עצמית ברחוב. אני חושב שזה אומנות הלחימה, בין האומנות הלחימה הכי שמדברות תכלס. מה אתה הולך, מה אתה יכול לעבור, איזה סיטואציות אתה יכול לעבור ברחוב. ובאופן כללי ספורט שיצו זה פשוט כיף, זה החיים. זה פשוט כיף, אני לא יודע איך להסביר את זה כאילו. אם אתה אוהב את זה, אתה אוהב את זה. לא משנה אם אתה גדול, לא משנה אם אתה קטן, לא משנה אם מבנה גוף שלך, זה מה שאתה עושה בג'יוג'יטסו. זה בית השני שלנו. אם לכל האנשים, לכל החיים, מתחלקים בין בית עבודה, עבודה בית, אצלנו לשושלת הזאת מתווספת גם מקלט פה. המקום הזה זה הבית שלי, המזרון הזה זה הבית שלי, אני פה 5-6 פעמים בשבוע. אני מכיר פה אנשים, אני מתגבר על בעיות, אני מדבר על אנשים אחרים, מתגבר על בעיות גם בג'ו-ג'יצו וגם בחיים אישיים שלהם. במזרון יש פה חבר'ה שמדברים רוסית, חבר'ה שמדברים עברית, חבר'ה שמדברים אנגלית, אבל כולם ביחד מדברים פה ג'ו-ג'יצו אמיתי. אווירה מאוד נעימה, זה באמת, כמו שמעתי, מאוד משפחתית. כמובן, כשאנחנו מתכוננים לתחרות, יש לנו פה קטע תחרותי, אבל בגדול, הכל ברוח מאוד טובה. כיף פה, יש הרבה תכונות, הרבה סגולות, הרבה ניסיון, הרבה כיף, עם פיני המאמן. רק מאמן, הוא מחנך. לא סתם יש לו, לא סתם הוא מורה לחינוך גופני בבית ספר. הוא נוסף לטכניקה בג'ו-ג'יצו, הוא גם מלמד טיפים כלליים שקשורים לג'ו-ג'יצו, אבל שאתה יכול להקרין כל החלקים החיים בחיים. הבן אדם הוא כמו אבא שני. הבן אדם דוחק אותך לקצה היכולת. וכל פעם שחשבת שאתה מגיע לאיזשהו קו, פיני בועט את הקו הזה ופשוט פותח לך את הדלת. פותח לך את הדלת למקומות אדירים. פיני הוא כמו אבא רוחני שלנו, והוא מלמד אותנו ומוביל אותנו. ומאוד כיף להתאמן איתו, ומאוד כיף להתגלגל פה. הוא לא סתם מלמד, הוא מחנך. הוא מחנך אותך לאהוב ג'ו-ג'יצו. הוא מלמד אותך לאהוב ג'ו-ג'יצו, ואני חושב שזה הכי טוב שיש. גם טכניקה, גם קרבות, גם צחוקים. ממש נחמד להיות פה. זה סוג של האנטי-דיפרסנט שלנו, תרופה אנטי-דיכאונית. אני מרגיש כמאמן שיש לי שליחות. זאת אומרת, זה לא חוג רגיל שאני בא ובן אדם משלם ומעביר את הזמן ועושה איזושהי פעילות ספורטית. זה לא חוג אירובי, זה לא חוג כושר רגיל. אני מעביר דרך חיים, אני מלמד תרבות.